קדימה. חד, חד. אתם מוזמנים לעבור קדימה לקדמת הבמה, ההופעה היא גם בשבילכם. גלית, הבמה שלכם. בנות. מחזור כזה עוד לא היה. וברגע המחנכו מוחות את הדברו שש שנים עברו חלפו ברגע זמן לומר תודה. לכל צוות בית הספר, המורות, המחנכות, אב הבית, שומרת הסף, היועצת, המזכירות והמפקדת הראשית, נאמר לכולכם תודה. Thank you.
הבאים לריאליטי סוף שנה, פאבאפי! ובתוכנית הזו, אנו מאפשרים לכל אחד מהילדים לשנות את העולם כפי שהוא חושב שהעולם צריך להיות. כי הרי כולנו יודעים שהעולם שייך לצעירים. ומי אנחנו? אותנו אף אחד לא סופר. אף אחד לא מתחשב. אנחנו בכלל מסיפור אחר. שלא לומר מעולם אחר. אז החלטנו לגבי מה לעשות לכם ערב מעניין. אבל הערב הזה לא יוכל להיות מעניין בלי שתי העוזרות המדהימות שלנו, פזית וקלנית. כן, כן, אז כמו שאמרנו, זה באמת יהיה ערב שכולו על ענייני... ענייננו! כן, זה ערב שבו באמת לא יהיה משעמם, לפחות לנו. יהיה כאן המון... לעצמנו! וזה... לפספס. אז קבלו את משתתפי הריאליטי VIP במחיאות כפיים סוערות, ובואו תראו איך באמת העולם צריך להתנהל. אתם רוצים רוגע? אז תקבלו רוגע!
רואי? מה? יש לכם אימון! קאי? נועה? רוני? יש לכם גם? בר? הבטחתי לצאת עם דוגי! מיקה, מה את עושה? מה קורה פה? לא אמרתם שיש לכם איזה מבחן להתכונן אליו? והבטחתם לי לצאת עם דוגי! סליחה? חוצפנים. טוב, אני מתהרתי. נחמד, אבל... רגוע פה יותר מדי. לגמרי. צריך קצת אקשן. אקשן. רצית אקשן? קיבלת אקשן. יאללה, אפ, אפ! כולם לקום, אפ, על הרגליים. בוקר טוב, כיף טוב. אפ, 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 אפ!
ממשיכים עם הפתק הבא שעולה בהקללה. פזית? פזית. כל פעם שוכחת, כל פעם. אנחנו מבקשות שלא תהיה אהבה נכזבת. זה כואב לנו נורא. אהבה? איזה מרגש. אז בוא נראה מה קורה עכשיו.
יש לו. איזה חתיך הוא. איזה ספורטאי הוא. הוא רומנטי. ושרמנטי. הוא יודע לשיר. הוא חביב המורות. הוא יודע לעשות הכל. הוא מלך. אני מלכת. נו, אז איך קוראים לי שלך? לא מגלה, הוא אמר לי לשמור בסוד. נו, בבקשה. אם אני מגלה, אז כולם מגלות. טוב, שלוש, ארבע, ו... דניאל! מה? הוא אמר שאני הכי מושלמת בעולם! הוא אמר שאני אהבת חייו! הוא אמר לי שאני אחת והיחידה. דניאל, מיכל אוהב אותי! לא אותי! לא אותי! אוף! שלום בנות, את כולכן עם לב שבור. כולכן אהבה נחזבת. הלב כואב. גם אני שמרתי כמה לבבות. לא רוצות להתאכזב? אז הנה מה שאצלנו פה, במעמדות הריאליטי, מציעים לכם. בנות? מרגע זה, אין כזה דבר אהבה נחזבת. כל מי שתרצו, יתאהב בכם. וגם מי שלא תרצו, אף אחד לא יגיד לכם לא. אף אחד לא יעזור אתכם. אז מה אתן אומרות? מדהים. יש כזה דבר בכלל? בטח, אצלנו הכל אפשרי. אצלנו כל החלומות מתגשמים. וגם חלומות אימא. אז בנות, מוכנות למהפך? כן! שתחזור אליי. פיצה זוגית. היי אדר. רוני, מה אתה עושה פה? לא ראיתי אותך מאז שנפרדנו. סוף סוף מצאתי אותך. זוגית? לא ידעת שחיפשת אותי. יש לי משהו מאוד חשוב להגיד לך. תקשיב, אני ממש מצטערת שנפרדתי ממך. זה לא היה בגללך, זאת הייתי אני. הייתי ממש לחוצה. ההורים שלי, אתה יודע. כן, תקשיבי. אני רוצה שנחזור להיות חברים. באמת? כן, ממש. היי אדר. היי שחר. היי, זוכרת שהיינו חברים? חברים? חברים בגן. בגן! זיכרונות. אז זהו, הנה אני כאן, חזרתי אליי. תקשיב, אני לא... כל כך... היי אדר. היי. את זוכרת שהיינו חברים? חברים? חברים יום. יום שלם. עדיין, זה לא אומר... כן. זוכרת שיצאת לי חברות? אני הצעתי לך חברות. כן, בגיל 4. תקשיב, זה לא כל כך מתאים כי... היי, אדר. תקשיבו, בנים, אני לא רוצה, זה ממש לא מתאים, זה לא מה שהתכוונתי אליו, אני לא רוצה! היי, אדר, שוכחת שלי! Thank you.
אני רואה פה פנטגרס לפני משאלה. אולי היינו פה, מה תמים? אני רוצה להיות כמו כולם. וואו, וואו, וואו. שיקרה יהיה לי טוב, להיות כמו כולם. ידעתי שהפתק הזה יהיה. איך אני אומר את זה? אחר. אני חייבת להכיר את הילד הזה, חייבת להכיר. קדימה, תביאו לי אותו. רגע, זה לא ילד אחד, זה כולם. פשוט מדהים, כל אחד רוצה להיות מישהו אחר. הנה למשל. פזית, כולם אומרים שאנחנו ממש דומות, חוץ מהגובה. מצחיקה, זה ממש לא בולט. אבל אם נהיה דומות, גם במראה, זה יכול להיות ממש מעניין. אז כמו שאנחנו תמיד עושים פה, בתוכנית הריאליטי של VVIP, ניתן לתוצאה איך זה נראה עכשיו. צוחקים עליי. אני הייתי רוצה שיער חלק, חלק. מטולטל זה שונה, זה בולט למרחקי. ואת? אני הייתי רוצה להיות זריזה ומהירה, ממש כמו כולם, להיות לחוצה. אני, כמו שאומרים, מרובעת, ילדה טובה. הייתי רוצה להיות קצת הילד הרע, כדי שאוכל לצאת מהקווים. אומרים שאז מגיעים רעיונות נהדרים. אז אתם מוכנים לצאת להרפתקה עם התכונות החדשות שלכם? אחי! אני אשב, אין לי רעיון. טוב, אני רעבה, אני הולכת למכולת לקנות לעצמי משהו. מי שרוצה משהו? כן, תביא. מה להביא? מה שבא לך.
לא יודעת מה בא לי, מה בא לך? אנחנו זורמות. כל מה שתביאי יהיה לנו טוב. טוב, עוד מעט. טוב, אתם רוצים להצביע אולי? עוד מעט יש התעמלות קרקע, את באה? כן, נצביע ואז נלך. זה באמת לא משנה לי. אני הולכת עם הרוב. אני לא מספיקה כלום, אני לא מבינה את זה. לא הגעתי לצופים, לא הגעתי לאימונים. חסר פה קצת אקשן, אפילו משעמם קצת. גם את לא מספיקה לעשות כלום? הכל אני דוחה, ואני כל הזמן בלחץ, ואני אפילו לא יודעת ממה. וכמה שעות של מסכים אני תוכן? טלוויזיה נהיה כבר לא כזה כיף. אין לי על מה להתלונן, אין לי על מה לריב עם אמא שלי. אין לי סיבה לקחת חופש מבית ספר בגלל הלחץ. יש לי בא לתרוק את הדלת בחדר בגלל שהם מלחיצים אותי. אתם יודעים למה אני מתגעגעת? למה? לריבים עם אחותי הקטנה, כשהיא מפריעה לי כשהיא יודעת שאני בלחץ. איזה כיף זה לריב, אה? אתם יודעים איך אמא שלי מפנקת אותי כשאני בלחץ? הכי שווה בעולם. בקיצור, כל הכיף הולך. לא שווה! הכל בסדר, הכל בסדר, תירגעו. הפקה, איך תחיל את זה? אז עכשיו תשמעו עוד קצת מאחורי הקלעים של אהבה נכזבת. ומה איתנו, הבנים? זהו? אני אוהב מישהי אחת לכל החיים? שרחמו עליי קצת. יש בזה משהו מרגש בפרדות, למרות שזה כואב. ועוד יותר כיף להתאהב שוב. אז מה, חוזרים לסבול? כן, חוזרים. זה שאחר כך שוב נוכל לאהוב. אמא שלי אמרה לי שמכל דבר לומדים משהו בחיים. כנראה שגם בפרדות לומדים. לעזוב את גבע למשל, זה גם בכלל לא קל. נכון.
תמיד היו אומרים לנו, כשיוצאים, בסוף תמיד מגיעים למקומות חדשים. אז מה, היינו? היינו. ולא נתגעגע? נתגעגע. וכל סוף הוא התחלה חדשה. קדימה לברוח! אז שמענו את מאחורי הקלעים של קבוצת הלחוצים, ושמענו את מאחורי הקלעים של אהבה נכזבת, אז עכשיו קבלו את האחר הוא אני! לא, ממש לא. אני מתגעגעת לשונות שלנו. אני מתגעגעת לנמרוד עם כל ההחלטות שלו והרעיונות. ואיך הוא מנסה תמיד להשתלט על כולם, זה מעצבן. אבל הרעיונות שלו בסופו של דבר טובים. אני מתגעגעת להרגשה הזאת בבטן, שלא הכל מובן מאליו, ושצריך להתאמץ בשביל לזכות באהבה. נכון, ככה אנחנו משלים להיות אנשים טובים יותר. כמו שלמדנו במפתח הלב. נו, המשפט הזה. ואהבת לרעך כמוך. אני פשוט לא אהבתי את עצמי כל כך, כשהייתי בדיוק כמו כולם. איפה האיכות? ואיפה השוני? רגע, רגע, מה קורה פה? אני חושב שכולם מתאמנות חברותיים, שכולם מאוד מפרגנים. את לא מבינה מה היה שם. עמדו שניים, מנסים להחליט לאיזה סרט ללכת, לא מצליחים. כל אחד ויתר לשני. עד עכשיו הם שם. עכשיו? כולם צודקים פתאום. אני קצת מתגעגע לעצמי, למי שהייתי. קאט, קאט, התוכנית פשוט יצאה משליטה. נראה לי שיש פה הפיכה. אנחנו לא נוכל לשדר עונה שנייה. אנחנו לא רוצים עונה שנייה, אנחנו רוצים את הבעיות שלנו בחזרה. אנחנו רוצים את כל החבילה. אני רוצה את התכונות שלי, גם את הטובות וגם את הפחות. בשבילי הן טובות. אני לא רוצה להיות כמו כל אחד, אני רוצה להיות אחרת, שונה. אני שהוא אחר ואין שני לו ושום מקום אחר בתבל. אבל רציתם לשנות עוד הרבה דברים. אני רוצה להגיד מה שיש לי להגיד, גם אם זה לא מוצא חן בעיני כולם. לא זמן. יהיה מה שיהיה, אני לא אשתנה. היינו? היינו. היינו פה. Oh,
המציאות ניצחה את הריאליטי. אני מחזיר את השידור לאולפן! שאחראיות לצידן של רביב וליאל על המופע המקסים שלכם.
ההורים? אז תמונה, כן, תמונה למזכרת. תודה רבה לכן, תודה רבה. ובצלחם גבע, אתה יכול להמשיך לנגן את הפלייבק.